איך מנקות לפסח? איך תנקי השנה שונה ואחרת לפסח? כשאת מעבררת הבית, את גם צריכה לעברר את הנפש שלך. ולעשות את זה כשהנפש משוחררת ומעובררת. כשאת מנקה את שכבות האבק, את שכבות השומן, תכווני שאת מנקה את שכבות הכאב, הפגיעה, האשמה, האכזבה מהנפש שלך. כן, כך לימדה אותנו הרבנית צביה אליהו שתחיה, להתפלל תוך כדי הניקיונות, ממש לכוון שהכל בתוכי מתנקה, מה שידוע לי וגם מה שלא ידוע לי, מהמודע ומהתת מודע, מההווה ומהילדות, הכל בטל ומבוטל, הכל משתחרר. אני מנקה את החמץ, אני מנקה את תחושת ההחמצה שמלווה את החיים שלי, האכזבה. למה זה התרחש ככה? יכל להיות אחרת. האכזבה מעצמי או מהזולת או מהעולם או מהשם יתברך. כאילו זה מוסתר, אבל זה קיים. גם את המוסתר את מנקה, מכוונת ומשחררת את הלב. וכשאת מנקה את החמץ בבית, לא ייתכן שתכניסי חמץ אל הלב. כעס ומתח. זה לא מתאים, זה לא שייך. ולכן כשאני מנקה, אני לא אהיה עסוקה באני שלי. אני הספקתי, אני עשיתי, אני לא הספקתי. אני ואני. כל מיני צילומי ארונות והספקים. זה לא הנושא. את לא הנושא כאן. את מנקה מול השם. את מבקשת להתנקות מולו. המקום הוא יותר ניקוי, שחרור, ביטול. פחות הניפוח של האני, התחרותי הזה. אנחנו רוצות בעצם להיגאל, להשתחרר. אז כל הקטע התחרותי והאלים הזה שנמצא בתוך הניקיונות, לא יהיה השנה איתנו. נעשה את הדברים מתוך נחת, מתוך אהבה, מתוך תפילה, ונזכה לגאולה. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.